אבל עדיין זה לא טרופר. זה טרופר של קרליץ. זה מה שעובדים סבר להם, אתה זוכר? אתה מכוון אותו אבנר או אני? תראה איזה מנהיג, הם שמו את זה. רגע, חכה, נביא את המכוניות. אוי, ודים. ודים עלה פה, אתה רואה, הוא שבר להם צינור. ומתי עולה, הוא עלה פה. ויש בו מים? היה טפטוף קטן. רגע, תחכה, הלו! Yeah.